אתה מגיע הביתה, אבל הבית ריק. ואצל השכנים אתה שומע את הילדים. אבא חזר, אבא הגיע, אבא הכנע את האוטו, אתה שומע את זה. וכל הזמן יושב ומנקר בראש, משה, זה בגללך. זה לא שאני עשיתי משהו שהביא לזה. אבל בהסכם הלא חתום בין גבר לאישה, את הצד שלי אני לא מצליח לקיים. סיימתי בד אחד בהצטיינות, סיימתי את ההשלמה בהצטיינות. מועמד להיות קצין מצטיין לנשיא, כלומר, בפוזיציה הגברית הישראלית, איש צבא, קצין, קצין מצליח, ופתאום בדבר שנראה הכי טריוויאלי לכל מישהו אחר, אומרים לך, תקשיב, יש לך בעיה אצלך, בגבריות שלך. בגבריות? כן, זה כאילו, זה נשמע כאילו, זה הדבר הכי טבעי, לקח לי כמה ימים לאזור אומץ ולהגיד, אוקיי, אני אלך למרפאה הצבאית ואבקש בדיקת פוריות. ואז יש את האישוש. וירקוצלה, אני חושב שזה המושג הרפואי, אני לא רופא, אני... מה זה אומר המונח הזה? זה אומר שיש איזו בעיה של ויסות טמפרטורה בתוך הגוף שפוגע בפוריות. אפשר לעשות ניתוח לדבר הזה, יכול להיות שזה יעזור, לא בטוח. ואנחנו מסתגרים. מתביישים ספר להורים. נכנסים לסוג של סרט שהאשמה היא בך. אשמה? אשמה. כי שמשהו לא מצליח. אז אולי אני מדבר בלשון מאוד מאוד צבאית, שזה... יש אחריות. מישהו אחד לא מבצע לצורך העניין את חלקו. כי זאת לא אשמתך, זה לא בשליטתך. כן, אבל אתה... זאת התחושה. התחושה היא תחושה של אשמה, של בושה. שימים שאתה מרגיש... שאתה כישלון. שאתה כישלון כגבר, כבעל, כאדם. ומה ההשלכות של הדבר הזה? אתה מנסה לצאת גבר-גבר בסיטואציות אחרות, להוכיח? לא, אני לא חושב שזה מה שהוביל אותי להישאר בצבא או... וכדומה. לא, אבל... להתקדם? עד לאיזו דרגה הגעת? אלוף משנה. אלוף משנה. זה לא קשור. לא. כמה זמן לקח לכם להיכנס להיריון הראשון? 4.5 שנים. אנחנו התחתנו מאוד מאוד צעירים. אמר, אני בן 22, 23, אסתי ב-21.5. חברים שהתחתנו אחרינו, סמוכים אלינו כבר, חלקם מלטפים את הבטן ההריונית, חלקם כבר נמצאים עם ילדים, ואצלנו כלום. אתה זוכר את הימים האלה? כן, בטח. החגים בבתי הכנסת קשים. שמחת תורה, למשל, הוא אחד החגים היותר קשים. ריקודים, שמחה, הילדים מקבלים. ואתה יושב בצד, ואיזה אבא שלא מסתדר עם כמות הילדים שלו, מדביק לך איזה ילד שתיקח אותו גם כן על הכתפיים. זה לא תמיד... זה, כן. הוא, זה נעשה באהבה גדולה, אבל זה צובט בלב. זה רק יותר כואב, לא? כן. יש גם קנאה? יש המון כאב. קנאה... ברור, בסדר? קשה לך המילה הזאת. כן, למה? כן. למה? כי זה קשה כי אנחנו לא טיפוסים או החינוך שלנו לא חינוך לקנה במישהו אחר, אבל בהחלט יש תמיד צביטה בלב. ואז אבא הגיע יום שישי אחד, תיישב אצלם בסלון, ושואל, האם הם פגעו בנו? האם הסתבכנו באיזה משהו? כאילו, למה אתם לא מגיעים לשבתות? מה, למה אנחנו לא משתפים? ואז הכל התפרץ. ואז אבא לקח על עצמו את התפקיד, לספר לכולם. זה ממש דרמה. כן, כן. דרמה משפחתית. בהחלט. הדבר ראשון, אני עושה את הניתוח. מנסים לטפל בברידים כדי לבסס את הטמפרטורה. ואז... הגיעות התוצאות שהניתוח שינה, אבל לא בצורה משמעותית. מאכזב. מאוד. וכשאנחנו מגיעים לרופא, הוא אומר, אוקיי, תתחילו בטיפולים. בשלב הזה עוד לא הבנתי את המשמעות ואת הסבל המאוד גדול שאסתי תצטרך לעבור בגלל זה. בת הזוג חובה כאבים, זה כאבים, היא מקבלת זריקות. עוברת טיפול הרבה יותר קשה וכואב. בגללך. לא בגלל מישהו אחר, בגללך. היה לך קשה עם זה? מאוד.
אבל הקושי היותר קשה הוא הקושי של הכישלונות בטיפולים. טיפולים לא מצליחים בפעם הראשונה, הם גם לא מצליחים בפעם השנייה. וכל חודש אכזבה, גברים בוכים בלילה, גם הם בוכים בלילה. על מה בכית? על זה שאתה לא יודע אם יהיה לך ילדים. לא מובטח לך הצלחה בסוף. על הכאב שאתה גורם לבת הזוג, על הכישלון, על המצב. יש זוגות שלא שורדים את זה. נכון. הצד השני לא תמיד מוכן להישאר ולסבול בגלל הצד השני. אתה חוזר הרבה על הקטע הזה שכאילו אסתי סבלה בגללך. היו במהלך השנים האלה שיחות של למה את איתי? למה את מוכנה לסבול את זה? אז אני משחרר אותך. אני שואלת את זה בכזה צמרמורת ממש, אבל זה קרה? לא. ועל זה אני צריך להגיד תודה לאסתי. כי היא רצתה ילדים איתך. דווקא איתך. כן, אבל זה לא מובן מאליו. קח אותי ליום הזה שמבשרים לכם שאתם בהיריון. אסתי בהיריון. בחודש ההוא, באמת רצינו לעצור, והרופא אומר, אין כזה דבר. כל המדדים הם ברמות הכי נמוכות, אבל דווקא זה היה החודש שזה הצליח. והיא מתקשרת. אסתי לא הצליחה לבטא את זה שהיא בהיריון. אתה זוכר את השיחה הזאת? כן. מה היא אומרת? היא לא מוצאת את המילים. היא לא מוצאת את המילים, כאילו, והיא הולכת מסביב לזה, ואז היא אומרת לי שהיא בהיריון. אני רואה שזה מרגש אותך עד היום. כן. יש שקט על הקו. וצרחה של, אני לא מאמין. התרגשות. אדירה. התרגשות ענקית. זה חלום שהתגשם. זה לא משהו נתפס. מתי ידעתם שזה תאומים? מאוד מהר ידענו שזה תאומים. שמחת כפול? כן, בהחלט. שאסתי הייתה בהיריון, כולם ידעו שאסתי בהיריון. כולם ידעו שאנחנו מצפים לילדים ומחכים בציפייה אדירה. אתה זוכר את הלידה? בטח. אין משהו שמשתווה לזה. אין. מה זה עושה לך כגבר? זה אומר שאף אחד לא ישאל שאלות כבר. כי יש לך ילדים. בטוח יהיו תמונות של הילדים במשרד, אף אחד לא ישאל יותר שאלות. עוברים בערך שנתיים. אנחנו שוב מאוד רוצים. עם התלבטות, האם לעצור פה? ברוך השם יש. החלטה פשוטה? לא, כי כשאין ילדים, אז אתה לא צריך לשתף כמעט אף אחד בתהליך. שיש ילדים, מישהו צריך לבוא לשמור על הילדים. אז על לספר, זאת הייתה הבעיה? לשתף את הסביבה? אתה מכניס עוד אנשים שוב לתהליך הכי אינטימי בין בני זוג. אין רגעים שבתהליך הזה אומרים שכולם יקפצו, באמת. שכולם יקפצו, זה שלנו, זה פרטי שלנו. לא חושבים על מה שאחרים חושבים על זה. יש המון רגעים כאלה, אבל ברצון שלך, אתה רוצה להיות כמו כולם. הכאב בפעם השנייה הוא אותו כאב, האכזבות הן אותן אכזבות, ושוב בוכים בלילה. אבל לפחות יש שני ילדים שאפשר להתנחם בהם. יש שני ילדים שאפשר להתנחם. אנחנו זוכרים אחד הפעמים, אסתי דומעת, והילדים באים ואומרים, אמא, אנחנו נתנהג יפה, אל תבכי. ואתה אומר להם, זה לא אתם, זה משהו אחר לגמרי. כמה זמן לקח לכם בפעם השנייה? כמעט שנה וחצי. וחד משמעית, זה הריון עם סיכון, עם אמירה שההיריון הבא גם לא יש פוטנציאל להיות עם סיכון. וברוך השם, שוב הצלחנו ושוב נולד בנוסף. ואז אתם מחליטים ש... ואז... סיימנו. לא. לא? אז מגיעה הדילמה הגדולה. אסתי אחרי שנתיים, כמו שאני רוצה לנסות עוד פעם. אני מודה לי, אז לא היה כוח. אף אחד מאיתנו לא אוהב להיות במעגל של כל חודש לחוות כישלום. עד היום, כל האחים של אסתי, יש להם יותר ילדים מאשר לנו. אז את יכולה בשקט להגיד, זה לא תחרות. צודקת. אבל הלב,
הוא חושב את הדברים משלו. תמיד זה מייצר צביטה. למה? כמה ילדים היית רוצה, משה, אם זה היה תלוי בך? דיברנו על 6-7 ילדים. זה היה המודל שראינו, רצינו. בני כמה הם היום? 22 ו-19. השיח הזה נוכח ביניכם? זאת אומרת, כל התקופה היא... הוא לא היה נוכח המון שנים. כשאני מסתכל היום בדיעבד אחורה, אני אומר, למה לא דיברתי? למה לא שיתפנו? מהרגע ששיתפנו את ההורים, היה לנו הרבה יותר קל. תמיד אומר לאסתי, זה שאנחנו מוכנים לדבר, זה הסוג של ריפוי עצמי שלנו.